תודה רבה. אז שלום לכולם, צהריים טובים, ותודה לכם למארגני הכנס על באמת יום עיון מרתק, לפחות עד כה, עד כה, ועל זה שהקדשתם במשרד ראש הממשלה, שיש לו באמת חשיבות עצומה ומשימות מרובות, להקדיש בכל זאת איזושהי משבצת גם לנו, הציבור. <אם> נראה לי שאנחנו כבר מבינים שלנו כציבור יש מחשבות יותר מורכבות ורצונות שלא מתגלמים בפתק שאנחנו משלשלים אחת לארבע שנים, שנתיים, שנה. אבל מעבר לצורך להביע את רצון הציבור, אנחנו גם מקום שבו יש שיתוף של ציבור, של מעורבות שלו. הוא מכיל בתוכו את האמירה שלא כל הידע נמצא בתוך הדלתות של משרדי ראש... משרד ראש הממשלה במקרה הזה, אבל משרדי הממשלה בכלל, וגם מאפשר באמת רתימה של שותפים נוספים מהחברה האזרחית ומהציבור בכלל. אבל צריך לזכור שלצד זה, יש גם עלויות לשיתוף ציבור. יש עלויות בזמן, יש עלויות בתקציבים, בטח כשאנחנו מדברים על מעורבות ציבורית רחבה. ולא תמיד זה מתאים, בטח למשרד כמו משרד ראש הממשלה, שרק אנחנו מתחילים לקלף ולגעת באמת במורכבות ובצורך שלו לנהל את, ה את הזירה המאוד מאוד מורכבת הזאת שנקראת ישראל. ומה שבעצם ננסה לעשות כאן בעזרת הפאנל, זה באמת אנחנו בנגיעה, כי זה מבחינתנו, מי שעוסקים בתחום זה כמובן עולם ומלואו, אבל ננסה לנגעת ולחשוב האם משרד ראש הממשלה הוא משרד... שמתאים בכלל לדבר איתו על קשר עם הציבור, ואם כן, איך אנחנו עושים את זה בצורה הטובה ביותר. והייתי שמחה להתחיל עם אודי, שהפך להיות כוכב היום, ככה הוא הזכר, <laughs> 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 כמי שישב במשרד ראש הממשלה, כמי שניהל וקידם תהליכים של שיתוף ציבור גם בהבניית הדרך והתבניות שבו הממשלה תעבוד, וגם כמי שממש הוביל הליכים מורכבים כאלה. והייתי שמחה לשמוע ממך, ככה, אם בכלל ראוי שמשרד ראש הממשלה, האם אנחנו צריכים שמשרד ראש הממשלה יהיה קשוב גם לציבור או שלא, ואם כן, איך עושים את זה? טוב, תודה על ההזמנה ותודה לכל אלה שהציגו אותי קודם. באמת היה מרגש. אני רוצה להתחיל ולומר ש... נקודת המוצא של מה שאני אגיד היא אולי הרפורמה הגדולה ביותר שאני זוכר במשרד ראש הממשלה, וזו הקמה מחודשת של מטה. אולמרט הקים מטה, יחד עם רענן דינור, קמו המועצה הלאומית לכלכלה, סודר טיפה אחרת המקום של המועצה לביטחון לאומי, חוקק חוק, הוקם האגף לממשל וחברה, נבנה מטה. עד אז, או במשך שנים ארוכות, היו יועצים לתחום. פתאום נבנה מטה מקצועי. המטה הזה אגב נמשך לאורך כל ממשלות נתניהו, וגם מה שאני אגיד שהתחיל אז, נמשך לאורך הממשלות שאחר כך. אחת השאלות הגדולות שעמדו, בעיקר אחרי מלחמת לבנון השנייה, בתחושה של ראש הממשלה הייתה שיש איזה קיר בין החברה האזרחית לבין הממשלה, שהמערכת הממשלתית במידה רבה אטומה. לקולות מבחוץ, והתחילו צעדים רבים, אני אמנה אותם לא לפי סדרם, כדי לפתוח את המערכת. אני רוצה להגיד משהו, שינוי אקלים, שינוי גישה, שינוי תפיסה, יכול לבוא רק ממשרד ראש ממשלה. משרד ראש הממשלה לא עסק בעיקרו בשיתוף ציבור, אבל הוא בנה את כל המערכות שאפשרו את זה עמוק לתוך הממשלה, וזה התפקיד של ההוזכר של משרד ראש ממשלה. של לבנות מערכות של איך השלטון עובד. יכול להיות שאי פעם בימי קדם זה התפקיד של נציבות שירות המדינה, למה זה עבר למשרד ראש הממשלה, שאלה, אבל זה אולי התפקיד המרכזי בתחום הזה ואולי בעוד. אני אתחיל מדבר אחד פשוט. התחילו תוכניות עבודה מסודרות, התחילו תוכניות עבודה עם מדדים, רגע, עד כאן לא עשינו כלום, הוחלט לפרסם אותן, זה היה לא בלי מאבקים, הוחלט לעקוב אחריהן ולפרסם את המעקב, ופתאום נוצר <אח> בסיס לשיח עם כל מי שרצה. <אח> מה הממשלה... זה <אח> לא קשור לתקציב המדינה. זה לא... שנייה. אני תכף אגיד על זה משהו. אני חושב שהאמונה של אנשי מדע המדינה, שמוכרחים בדיוק, בואו, אני לא, לא מאמין בזה. אבל אה, אני רוצה רגע להמשיך. הדבר השני, מעקב אחרי החלטות ממשלה. הממשלה היחידה בעולם שעוקבת אחרי ההחלטות שלה ומפרסמת היא מדינת ישראל. אגב, זו החלטה אישית של נתניהו מול כל אנשי המטה שלו, ועם התנגדות בממשלתו. ופתאום יש שוב בסיס אחר לשיחה מה עושים, מה בוצע, מה לא בוצע. צריך להגיד שחוץ מהעצמת האזרח לא הורמו הרבה כפפות לשיח הזה שיכול היה להתחיל. זה יכול היה לפתוח ציבורי מרתק שבעיניי לא קרה. להגיד לכם משהו באופן אישי, כי פקיד לשעבר, כשאין עליך ביקורת אתה נורא שמח, אבל הרי הוצאת את זה כדי שיתחיל שיח הציבורי, אז אתה גם נורא מתוסכל. הדבר השני שהיה, אני אגיד אותו בקצרה, החלטה לשתף רגול, eh, בעלי עניין, סליחה, את העסקים וחברה האזרחית בהחלטות לגבי רגולציה. עד אז הרגולטור החליט וזה מה שהיה. פתאום נוצר תהליך שהוא היה צריך, היה צריך להקשיב אליו. כן ניגודי עניינים, כן לחצים, כן איך לאזן, כל אלה שאלות גדולות. אבל פתאום נוצר מרחב שחייב משרד להתייעץ לפני, איך, איך אמרו לי בצבא? שבע תגזור, בש... שבע תספור בטרם תגזור. זהו. אחר כך, או לפני כן בכרונולוגיה, הוחלט להביא את השיח עם החברה האזרחית הביתה. הוקם שולחן עגול בראשות ראש ממשלה. ראשי הממשלה לא היו שם לאורך הזמן, בדרך כלל זה היו או מנכ"ליהם או אני, אבל שהיה נקודת מפגש עליונה. של חברה אזרחית ומשרדי ממשלה, בשאלות שהטרידו את החברה האזרחית. אנחנו עוסקים היום בשאלות גדולות, נדבר על החיים עצמם, למשל סידור מחדש של כל המכרזים לשירותים חברתיים. עד אז הם נקראו, הם נטופלו כמו מכרז, למרבה, בערך, לא חשוב. זו קטגוריה שהוחרגה. משום ששירותים חברתיים נוגעים באנשים. זה תוצאה של שולחן עגול. שולחן עגול, אגב, כמו שרבקי הזכירה, הוא לא פשוט לניהול. הוא לוקח יותר זמן, לוקח יותר עמל להגיע להסכמות. אתה לא חופשי להחליט, כי אתה צריך לחזור לארגוני החברה האזרחית ולהגיד, זה מה שהאוצר הסכים, זה מה שאומרים לך, אה, אז בשביל מה ישבנו איתך? אבל נוצר פתאום בסיס לשיחה הרבה יותר אינטימית. שפתחה פתאום דרך ההיכרות שנוצרה בשולחן את האפשרות של ארגוני חברה אזרחיות להגיע לפקידות לא דרכנו. והדבר האחרון, הוקמה מערכת, מנהלת שלה פה, שיצרה תשתית לתהליכי שיתוף ציבור. מתנהלים היום בממשלה עשרות תהליכים כאלה. הסתכלתי אתמול באתר והתאהבתי בתהליך. שעסק בהפחתת הרגולציה על מעונות יום שהם בבתים פרטיים, זה לא משנה, אבל איך וכתוצאה מה מהתהליך הופחתה הרגולציה בשני שליש? ראיתי תהליכים מרתקים שקשורים במשרד החינוך. עשרות תהליכים, עשרה עובדי מדינה. כל זה, אלה דברים שאם אני לוקח את נקודת המוצא של שנת... 90, נגיד שנכנסנו, 2006, המצב נשתפר לאין ארוך בנגישות, בפתיחות, ברצון להקשיב, בבלתי אמצעיות. אם שואלים אותי אם לכאן היינו צריכים להגיע, התשובה היא ממש לא. אבל אי אפשר לדבר רק על הדרך, אי אפשר להתעלם מהדרך מה שנעשת. אז אודי, תודה. רגע, אוקיי. עוד מילה של אזהרה, נו. איציק הזהיר הרבה, אני אזהיר קצת. כל זה מותנה בזה שתהיה יציבות שלטונית, אי אפשר לנהל את התהליכים האלה שכל שנתיים בחירות, אי אפשר לנהל אותם במערכת לא מוסדרת של יחסי פקידות, שרים, אי אפשר לנהל אותם בתנאים של חשדנות גדולה בין מערכת פוליטית לפקידותית. לשיתוף ציבור נדרש הרבה מאוד פתיחות פנים ממשלתית. אז תודה רבה, אודי. אודי תמיד מרתק לשוחח איתו, וחבל לקטוע אותו, אבל, ככה אני שומעת את הדברים, אני בטוחה שכולכם באמת נפעמתם באמת תהליכים מאוד משמעותיים. <חל> הכל טוב, רחל, לא? רחל מייצגת, תכף תציג את הארגון שלה, <חל> אבל לובי 99 בעצם מייצג לובי ציבורי. ורציתי לשאול אותך מנקודת המבט שלך, האם באמת משרד ראש הממשלה פותח את דלתותיו, ואם כן, למי? אז בשמחה רבה. התשובה הקצרה היא לא. התשובה הארוכה היא... תודה רבה. זהו, אני יכולה לנסוע חזרה. התשובה הארוכה היא שהלובי הציבורי, למה שמאוד מכיר, לובי 99', אנחנו ארגון שהוקם לפני שמונה שנים במטרה לייצג... את האינטרס הכלכלי-חברתי, עם הדגש על הכלכלי דווקא, של, הממ... של הציבור בכללותו, של ה-99 אחוז, מזה בא השם לובי 99, מול מקבלי ההחלטות, בין אם זה בכנסת ובין אם זה בממשלה. והיום אנחנו עוסקים במגוון מאוד רחב של נושאים, כולם שוב בסביב הכלכלי, איזה פנסיה, ביטוח, יורקי מחיה, תמלוגי מה שביטבע וכדומה, ואנחנו... נהנים או, או מנצלים אולי זה קשרים מאוד הדוקים עם כלל משרדי הממשלה, בין אם זה הפנים או אוצר, אה, משפטים וכדומה. אה, ושם באמת הליכי השיתוף פעולה השתפרו בצורה מאוד מאוד משמעותית אה, בעשור האחרון. אה, לצערי, מהניסיון שלי, משרד רוה"מ זה החריג אה, לזה ולא הכלל. ואני חושבת שזה מאוד חבל שמשרד רוה"מ אה, לא משקיע יותר בשיתוף פעולת אה, זה, בשיתוף ציבור ישיר, מכיוון שהוא גוף מתכלל. כאילו, עצם היותו גוף מתכלל מייצר כוח על. יש במשרד רוה"מ, ואני מכירה את זה גם בתור יועצת שר, את יודעת, בשנים לפני שבאתי ללובי, אז יצא לי לבלות זמן רב אה, זה במשרד רוה"מ וזה בישיבות, אה, בישיבות הממשלה. Uh, ויש שם כוח לתכלל, כוח לשנות, שלא קיים בשום מקום אחר. ודווקא פה, בגלל שזה סוג של one-stop shop, זה מקום שבו אפשר להשפיע על ההחלטה הרוחבית, דווקא פה חייבים mm -hmm. לוודא שהציבור נשמע, mm -hmm. ואיזה ציבור, נכון? זאת גם מה שהייתה השאלה, שבסופו של דבר... אם ארגונים כמונו, כמו החברה האזרחית, אם האזרח הפשוט או את מומחים המומחים עניין לא נמצאים, זה לא אומר שאין אף ציבור, אין ואקום. ולרוב, ככל שזה יותר קשה להגיע, במיוחד לפקידי מועצת הממשלה, מי שמגיע זה מי שיש לו את הקשרים הכי טובים. זה בעלי ההון, זה ראשי החברות הגדולות, זה, זה מנהלי המשק למיניהם, כי להם יש דרכי קיצור. כאילו להגיע ישרות למנכ״ל רוע"מ, או לפקידים הבכירים האחרים, ולאחרים אין. וזה מייצר בדיוק את מה שאנחנו נכנסים, מנסים לעצור, את, את החוסר איזון, את החוסר מאזן הזה. שבסופו של דבר זה לא שהציבור לא נשמע, זה שרוב הציבור לא נשמע. וזה בעיה, במיוחד שמנהלים מדיניות כה רוחבית. כלומר שיש קשב לציבור מסוים שהוא לא בהכרח מייצג את האינטרס הרחב. תודה, רב, תודה רבה רחל לבינתיים. עידו ככה, אודי הזכיר בקצרה את הפעילות שלכם במרכז להעצמת האזרח, אני אשמח כמובן שתרחיב, אבל ככה, אני יש לי חיבה גדולה למידע כמובן, ולהנגשת מידע, אבל אני שומעת באמת, מדברים על שולחנות עגולים, והשולחן הבין-מגזרי, הבין ורחל על ה... לא בציבורי, איך בדיוק הפעילות של המרכז משרתת את הקשר שלנו, הציבור, עם משרד ראש הממשלה? טוב. <אם>... קודם כל, כשאני חושב שהם מדברים על שיתוף ציבור, צריך רגע ללכת אחורה. לפני שהציבור בא במגע עם הממשלה, צריך לצייד אותו/מתווכי סלש המידע, ארגוני החברה האזרחית, בבסיס נתונים רחב. משמע, האפקטיביות של שיתוף ציבור, כאשר אין נתונים לאותה חברה אזרחית, לאותם אזרחים, בעצם אין פה אפקטיביות, אין על מה לדבר. זה שיתוף ציבור שאיננו אפקטיבי, השולחן מתקיים פעם אחת, פעם שנייה, אבל לא על בסיס ידע של אותה חברה אזרחית, כפי שאני ורחל מגיעים מהחברה האזרחית. והמרכז להעצמת האזרח נועד בדיוק בשביל זה. אנחנו פועלים משנת 2003, כאשר משנת 2015 תומר לוטן, מנכ"ל ביטחון פנים, והיה המנכ"ל של המרכז להעצמת האזרח, פיתח את פרויקט המוניטור. שממש באופן שיטתי לוקח החלטות ממשלה ומנתח אותן סעיף-סעיף מה בוצע, מה לא בוצע ולמה לא בוצע. ואני חושב שאודי נגע בדרך הבאמת גדולה שמשרד ראש הממשלה עשה בתחום. כשאתם נכנסים היום למערכת של משרד ראש הממשלה, אתם תראו פירוט של הסעיפים. בוצע, לא בוצע, טרם נמסר. בסדר? והטרם נמסר הזה, והבוצע לא בוצע בשכבה ה... רדודה של הדבר לא נותן לי כחברה אזרחית באמת מספיק מידע כדי לנס... לנהל שיח אפקטיבי עם הממשלה. ופה המרכז נכנס. אנחנו, יש לנו דוחות מוניטור שמנתחים את, את, את אה, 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 החלטות הממשלה ואת הסיפור מאחורה, את הקונטקסט. למה הדברים לא זזים? מה החסמים במדיניות? וכאשר ארגון חברה אזרחית באשר הוא תוכני, אה, מגיע אל מול הממשלה ומצויד בכלים למה הממשלה נתקעת ואיפה אני יכול להיכנס ולסייע לה ולהמליץ לה, אני חושב שפה אנחנו חייבים, יש לנו עוד דרך ארוכה ללכת כמשרד ראש הממשלה, ואני חושב שככל שמשרד ראש הממשלה ינגיש את המידע לציבור, ככה שיתוף הציבור יהיה אפקטיבי יותר, ואני אמשיג את זה לעולם העסקים, כפי שדירקטוריון משקף לבעלי המניות את ביצועי החברה, על הממשלה להסתכל על האזרחים. כדירקטוריון שלה, ולדווח לת, לדווח להם את הביצועים. וככה יהיה אפשר באמת לנהל שיח אה, קונקרטי וענייני. תודה רבה. דוקטור ויצמן, אתה רוצה שאלות מן הציבור? התבקשנו כפאנל שעוסק בשיתוף ציבור, אז גם לשתף את הציבור, אם יש. אם אתה רוצה? לא, זה לא, זה. לא, לא, אני... אדוני. ניהול בכיר. כן, כן, זה אני, אני יודעת לדבר על שיתוף ציבור, של לעשות שיתוף ציבור זה אין בעיה. יש, האם, אני אפתח, יש שאלות <אח> ככה לפני שנמשיך בפאנל? האם יש למי מהקהל? היינו ברורים. לא מתריסים? כן, טוב. <אח> קהל, כן. מחשבה, שיאור מוחין בעניין. ובעיקר... אני רק אגיד, אבל כן זה מעלה נקודה אחת, שאתם פה לצערי רואים שבפאנל לא יושב לנו נציג של משרד ראש הממשלה. היו פניות, אבל לא הייתה היענות או חוסר יכולת, אז להגיד מה קיים היום. אני כן רק אגיד באופן כללי, לא בא לסנגר, אבל יש איזה ניסיון, לדוגמה אני יכולה להגיד בכל הסיפור של הזדקנות האוכלוסייה, אודי מכיר את זה, הניסיון לבוא ולהציב את הדברים, אבל זו באמת שאלה שהיא מאוד קונקרטית על מה קורה היום במשרד ראש הממשלה, שיש, יכול, שיש לנו קושי לענות עליה. אולי אבל השאלה היא, ברשותך אם אני אקח אותה, האם יש לנו מנגנונים שבו אנחנו, או האם יש... האם מישהו חושב על זה? אוקיי, האם יש התייחסות, אז, אז קונקרטית, שוב אני אומרת, אנחנו לא יושבים במשרד ראש הממשלה, אבל איך באמת המנגנונים של משרד ראש הממשלה, זה באמת קצת, קצת, קצת יותר מוקדם, בסדר, שאלות, שאלות, האם יש שאלות נוספות? כן. רגע, לפני ש... אוקיי, בסדר גמור, אז רגע, כן, אה, סליחה, כן, כן, שלום, כן. טוב, רחל את רוצה להגיב? <קדימה>, קדימה ואז אני. אז לא. התשובה היא לא. משרד ראש הממשלה זה הרבה מעבר אה, לזה, לראש הממשלה עצמו. זה משרד עצום, עם מלא יחידות צמח. יש המון משרדים קטנים היום שהתחילו כאגפים אה, במשרד ראש הממשלה. אה, ואת יודעת, לפחות אני לא עוסקת בשאלות אה, ביטחוניות אה, או משפטיות אה, גדולות, אז אולי בתחומים האלו זה כן רלוונטי, אבל בתחום הכלכלי, לא. אני לא רואה הבדל. אה, כן יש התפתחויות חיוביות אה, בזה. בבנייה של רשות רגולציה חדשה, שהיא כן חלק מרוה"מ, בעצם זה מדובר כאילו באגף ברוה"מ שהפך להיות רשות עצמאית, והם מאוד עסוקים בשיתוף ציבור, זה מתקשים להרים את עצמם ולהתחיל תראה, את משימתם, אבל כן מאוד uh, קשובים לשיתוף ציבור. אבל פה אני מדברת דווקא על, על, באמת על משרד רוה"מ עצמו, על הגרין הקשה, כאילו, על המזכיר ממשלה, על איזה המנכ״ל משרד רוה"מ וזה. ואני אביא לך דוגמה, כאילו קונקרטית. כרגע נדנים על השאלה של, של קצאה, עסקת קצאה אבו דאבי, אם שמכיר, מכיר, שעסקה מאוד גדולה, שזה שהתקבלה. עם אישור ממשלה, בלי אישור ממשלה, זה נושא למחלוקת שבו בעצם קצה חברה ממשלתית, תשנע כמויות אדירות של נפט ממפרץ אילת עד אשקלון, אולי אפילו עד חיפה. ומדובר בחברה עם היסטוריה מאוד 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 מפוקפקת מבחינת את אסונות טבע למיניהם. כגון עברונה, שהם, את שאנחנו עדיין סובלים מהם היום. וגם החברה הממשלתית היא יחידה שנהנית מחיסיון כמעט גורפת. זאת אומרת, אין לדעת, זחור שחור. עכשיו, הנושא הזה נדון אה, בוועדת חוץ וביטחון, ואני השתתפתי, את יודעת, ובזכות ההתערבות שלנו לא האריכו להם את החיסיון בחמש שנים, אלא הגבילו את זה שנה אחת, ויש עכשיו שיח על איך אפשר, נוגמה, להפוך את נטל הראייה, את יודעת, לשנות את מודל החיסיון כדי שזה יהיה יותר אפקטיבי. אבל בו בזמנית, אני קור שאיזה שמנכ״ל משרד ראש הממשלה הנוכחי, כעיד בהידברות עם המל"ל, והם הולכים לתת, כאילו, אור ירוק לאותו עסקה שנעצר מכיוון לחששות האלה. עכשיו, יש קושי מאוד גדול בזה שלי אין גישה. יש לי גישה לוועדת חוץ וביטחון, יש לי גישה למ... זה, ל... זה, ל... לאוצר ולשותפים אחרים, אבל אין לי גישה למישהו שבסופו של דבר מקבל את ההחלטה. ואין לי ספק. שמנכ״ל קצאה ויו"ר קצאה והשותפים מחו"ל נמצאים אצלו בתוך החדר והכל שלהם נשמע. וזה מחדל, זה מחדל מאוד רציני. עידו? <אם>, כשאנחנו פונים למשרדי ממשלה, אנחנו, יש uh, את הפרוצדורה שרבקי מומחית לה לבקשות חופש מידע, על בסיס חוק חופש המידע. אנחנו רוצים לבצע שיתוף פעולה עם הממשלה מתוך הרצון לייעל אותה. ואנחנו פונים במכתבים. הדבר הטוב במדינת ישראל שיש דרג מקצועי וממלכתי. משמע זה לא משנה מי שבשלטון. וככל שאנחנו נשמור על הדרג המקצועי מנוטרל מכל התנועות הפוליטיות, חילופי השלטון, ככה אנחנו כחברה אזרחית, תהיה לנו את הכתובת. והדרג המקצועי עונה לנו. יש טווחים, כן, בין משרד למשרד, כמה הוא קשוב לחברה האזרחית, אבל לי חשוב מאוד להדגיש את הנושא הזה, שעלינו כחברה האזרחית גם לראות שהדרג המקצועי, הפקידות, הפקידות הבכירה, נשארת במקומות, ונותנים לנו את התשובות מכוח זה שהם מחויבים לציבור, וזה לא משנה מי פונה. אני רק אגיד, אם מקשרים גם את מסירת מידע ובצדק גם לשיתוף ציבור, אז אני רק אגיד ש... יש חובה על כל משרדי הממשלה להנגיש את כל ההוצאות שלהם, אחת לרבעון, זה משהו שקידמתי בזמנו עם החשבת הכללית. המשרד היחיד שלא מפרסם באופן יזום מאז ההנחיה ועד היום הוא משרד ראש הממשלה, ולצערנו דוגמה פחות טובה. אנחנו ככה באמת מתקרבים לסיום, ואני אשמח לשמוע מכם תובנות, לחשו לי באוזניה, כמו שאומרים שראש הממשלה עכשיו צופה ורוצה לדעת איך וכיצד הוא היה יכול לשפר, בין אם זה תובנה ובין אם זה הצעה או המלצה או בקשה לשיפור בקשר הזה של בינינו האזרחים לבין משרד ראש הממשלה. עידו, אה, רוצה להתחיל? כן. אה, תדירות הדיווח. ממשלת ישראל, משרדי הממשלה מדווחים למשרד ראש הממשלה אחת לשנה את ביצועי החלטות הממשלה, שזה בסדר. הדיווח העצמי של המשרד, אפשר כבר לדבר על הקרקע הפוריה לשיחוק עם נתונים, מה מוצע ומה לא בוצע מבחינה מתודולוגית, אבל אני חושב שאם אנחנו היום עוסקים ביוקר מחייה, במיגור הפשיעה בחברה הערבית, אז הדיווח צריך להיות בתדירות הרבה יותר גבוהה. משמע, אחת לרבעון שידווחו למשרד ראש הממשלה מה נעשה בכל אחד מהמשרדים. אני חושב שאם זה יקרה, אם העומק שאנחנו נסתכל במערכת, אני ממליץ לכולכם להסתכל במערכת, אם העומק של סטטוס הביצוע יהיה הרבה יותר מקיף, לא רק המרכז להעצמת האזרח ידע, אלא ארגוני חברה אזרחית והאזרחים עצמם ידעו מה בסוף הממשלה עושה עבורם. כי אני חושב שפתחנו את היום בנושא אמון של האזרח אל מול הממשלה. אם לא ידעו מה הממשלה עושה, אז כמובן שלא יהיה אמון. אנחנו צריכים, הממשלה צריכה, גם אם היא נתקעת וגם אם היא נמצאת בחסם, היא צריכה לשדר לציבור מה היא עושה ואיפה היא נתקעת. ורוב מי שפה עוסק במדיניות ציבורית, וכשעוסקים במדיניות ציבורית מבינים שממשלה זה דבר מורכב וצריך להכניס שיח מורכב לציבור. וככל שהממשלה תכניס את השיח הזה בצורה אקטיבית ולא תחכה לבקשות שלנו כחברה אזרחית, אני חושב שאנחנו נהיה סטפ אחד קדימה. תודה רבה עידו. רחל. אז אני הייתי ממליצה על שיתוף פעולה יותר רחב, וזה מתוך הבנה שזה, שזה מאוד מאוד קשה, כאילו, לעבוד עם אנשים שהם שונים ממך. זה דבר, שהוא, זה, זה דבר שהוא מאוד מאוד מאתגר. אני בלובי מנהלת צוות זה שיש בו נציגים מכלל הקשת הפוליטית, אנשים עם ילדים, אנשים שלעולם לא רוצים ילדים, מתנחלים, תל אביבים, צפון, דרון, פריפריה. זה, הם מבריקים והם מאתגרים. זה לוקח הרבה הרבה יותר זמן להגיע להחלטות, זה דורש יותר משאבים, יותר סבלנות, ובסופו של דבר זמן זה כסף, אז גם זה, אבל אני כן חושבת שהתוצר הוא יותר איכותי. ואשר אנחנו מדברים על, על רצון או שאיפה לשרת את הציבור בכללותו, אז אין מנוס מללכת בדרך הקשה, ולכן להתייעץ עם הציבור בכללותו. תודה. אודי. אני רוצה לומר שני דברים. אחד, תמיד יש המתח הזה שהוזכר פה כל הזמן בין משרד ראש הממשלה כמבצע לבין משרד מתכלל, ותמיד השאלות שעלו פה, כולל שלך, היו שאלות של בדיוק על הציר הזה. כלומר, אם הוא משרד מבצע, אז יש לו תפקידים מסוימים, אם הוא משרד שמקבל דברים ממשרדים אחרים ומתכלל, התפקיד העיקרי שלו הוא לראות שבמשרדים האחרים, קורים הדברים, זה מתח נמשך. אני אגיד שני דברים על מה בעיניי חשוב. אני חושב שכל פעם שהייתה בניסיון שלי עבודה משותפת של צוות, של חברה אזרחית, יחד עם ממשלה, כחברים בצוות, לא כיועצים ולא כמשקיפים ולא כזה, התוצאות היו טובות. התוצאות היו, גם אם לא הסכימו על הכל, אי אפשר להסכים על הכל. תמיד זה נתקע באיזושהי בעיה שרק ממשלה רואה, וזה לא משילות משולבת, כי בסוף לממשלה יש אחריות, אבל התוצאות היו לאין שיעור יותר טובות מכל דבר אחר. ואני חושב שכמה שיותר תימשך המסורת הזאת, שנמצאת כרגע בתחום שנקרא השולחן העגול, והוא כרגע אה, מתקיים, אבל אני חושב שצריך מאוד להגביר אותו ולחזק אותו ולהרחיב את הפעילות שלו. כמה שיותר עובדים ביחד, יש לזה יותר סיכוי. נעמה הזכירה את זה מצוין. כשעובדים ביחד, התפקיד, העבודה יותר טובה, ומשרד ראש הממשלה רק מרוויח. התפקיד שלו הוא לחולל את הביחד בין המשרדים ועם החברה האזרחית, ואני חושב שיש לו את הכלים, ורק צריך להגביר. תודה. תודה רבה אודי. אני ככה, לסיכום אני רוצה לספר לכם ולשתף אתכם שבאירופה יש מה שנקרא היום את הגל הדליברטיבי. יש היום כלים שהולכים ומתפתחים של יכולת לשתף אזרחים, לא רק את מתווכי המידע, לא רק את העמותות ובטח גופי מסחר, אלא ממש לבוא ולבחור אזרחים, לעשות כאן הגרלה, על פי אגב חתך מייצג, אני לא רואה כאן חרדים לצורך העניין, אבל... ולהשמיע את קולם באופן מובנה ומושכל מול הרשויות. זה משהו שבישראל... הוא נראה לנו חלום הטופ, אני כן יכולה להגיד שנושא שיתוף הציבור, חוויתי אותו כשלעצמי בתוך הממשלה, השתפר באופן משמעותי, ויש לנו גם נציגה פה שמקדמת העניינים בתוך הממשלה, לפחות אחת, יכול להיות שיש יותר, אבל אנחנו רחוקים עד מאוד ממה שקורה וממה שאפשר לעשות היום בעולם. ואני באמת מקווה, יש לנו כאן פתח, אני בטוחה שהדברים עוד יישמעו וידובר בהם. תודה רבה לכם על ההקשבה ותודה על ההזמנה.